שלום לכולם, כאן ולדי מהנפקם, והיום אנחנו הולכים לעשות שיעור קצר מאוד, אבל ממש ממש חשוב. אז ככה, קודם כל, למה הכותרת הדרמטית הזאת, וממי באמת צריך להיזהר? אז קודם כל בואו נעשה סדר. ברגע שחברה מגישה בקשה להנפקה, בעצם מציגה לנו את התשקיף הראשוני שלה, כן? שנוכל לקרוא עליה הכל, כל המוצרים שלה, כסף, הנהלה וכו'. תמיד תמיד תמיד, בכל תשקיף, שחברה מגישה להנפקה, אנחנו נמצא למטה, בדרך כלל ברשימה למטה, סעיף שנקרא experts. אז אתם יכולים להגיד, רגע, ולדי, למה אתה מזהיר אותנו מאיזה שהם מומחים? אז בוא נבין מי זה המומחים האלה, כן? אז קודם כל, האקספרטס, או אותם מומחים, אלו, זה בעצם פירוט על הגורם שאסף את כל המידע הכלכלי על החברה הזאת. זאת אומרת, זה מעין רואה חשבון, לא מעין, זה ממש משרד רואה חשבון, בדרך כלל חיצוני לחברה, כדי שלא יהיה לו איזה אינטרס להסתיר מאיתנו דברים, אוקיי? עכשיו, איפה הבעיה וממי אנחנו צריכים להיזהר בתור כאלה שחושבים אולי להשקיע בחברה הזאת, כן, מתלבטים. אז קודם כל, מדובר על ארבע חברות שהרשות לניירות הערך פעלה וכנסה אותן, כל אחת בחצי מיליון דולר אי שם ב-2016. הסיפור הוא, זה שמדובר על ארבעה משרדי עורכי, רואי חשבון, סליחה, בסין, שמייצגים מן הסתם חברות סיניות שהולכות להנפקה בארצות הברית. הרשימה המלאה שלהן, אפשר לקרוא פה, אני גם אצרף לסרטון הזה קישור עם השמות שלהם, ועם הקישור אפילו לאתר הזה של הרשות, שפה הם מפרטים את זה, זאת כתבה די ישנה, כן? אבל בשורה התחתונה, אלה רואי חשבון שלא רצו להציג לרשות בארצות הברית, כל מיני תפסים וניירות על חברות שונות שביקשו מהם בעבר, לפני 5-6 שנים, אוקיי? אז החברות האלה עדיין קיימות, הנה הפירוט שלהם כאן, אוקיי? החברות האלה עדיין קיימות, יחד עם זאת, והן ממשיכות לייצג חברות בבורסה האמריקאית. העניין הוא זה שכשאתם תראו את השמות שלהם בתוך התשקיפים, חברים, שימו לב. זה כמו שאם אני עכשיו אגש לאיזשהו מקום ואני אראה על הרצפה חתיכות של גחלים, כן? אני יכול להתחיל להבין שלא מזמן הייתה פה כנראה איזושהי שריפה או מדורה, נכון? אותו דבר גם פה. אם יש להם היסטוריה לא טובה, איזה חברה רצינית שמכבדת את עצמה, בוא נגיד, אפילו סינית, כן? תרצה לעזר בשירותים שלה. וול סטריט לא אוהבים את זה. וחברים, כל כמה זמן חברה סינית שמגיעה להנפקה, בהכרח נעזרת באחת מאלה. דוגמה לכך, ממש דוגמית קטנה, אני פה בתשקיף של חברה 9F שהנפיקה מניות לפני בערך שנה, תחת האקספרטס, כשאנחנו לוחצים על זה, אז יש לנו פה פירוט, אפשר באנגלית לקרוא את זה, אפשר בעברית, העניין הוא שכבר בשורות הראשונות, הם כותבים לנו מי זה משרד רואי חשבון, שאסף את הנתונים לקראת ההנפקה, מה שמופיע לנו כאן. אז הנה, מפרטים לנו את השם שלו, וזה אחד השמות שגם מופיע כאן, באתר של הרשות, שהם ציינו, שמה שנקרא הם עושים, עשו להם בעיות בעבר, כן? אז אם אתם שואלים, רגע, איך הרשות בארצות הברית בכלל מאפשרת למשרד רואי חשבון כזה לייצג חברה או לאסוף נתונים על חברה, איך זה יכול להיות? יש פה משהו במרכאות מסריח. אז כן, הם עדיין מרשים לעשות את זה, כי כביכול, התיק נסגר, אבל הכתם נשאר. ואל תהיו מהאנשים שמפספסים את הדברים הקטנים האלה. זאת דוגמה מה קרה לחברה כזאת שנעזרה בשירותים של אותו רואי חשבון, אחת מארבעה. זה לא אומר שבהכרח ההנפקה תיכשל, לא אומר, אבל אם יש איזשהו ספק להשקיע בחברה, לא להשקיע בחברה, תמיד תבדקו את האקספרטס ותבדקו מי זה האקספרטס הזה, מי זה אותו משרד רואה חשבון, והאם יש לו איזושהי היסטוריה גרועה עם הרשות או עם הבורסה בארצות הברית. חברים, אני מקווה מאוד שהסרטון הזה היה מועיל, אני מאחל לכולכם רק בשורות טובות, אתם מוזמנים לשתף את הסרטון הזה למי שתרצו, תודה שצפיתם שלכם, המשך יום מצוין.